כן, אוקיי, עכשיו זה בסדר גמור, אפשר להתחיל. אוקיי, מה שאנחנו רואים פה כרגע על המסך, אנחנו רואים למעשה את שלושת מדדי ארצות הברית דרך תעודות הסל שלהם, QQQ על הנסדק, DIA על הדאו ג'ונס, SPY על ה-S&P 500, והחלפתי את הדאקס עצמו בחוזה העתידי על הדאקס. אותו דבר דרך אגב, גם עשיתי בשירות התוך יומי, בשמונת הנכסים. הדאקס עצמו עכשיו יפעל 24 שעות כמו החוזה על הנסדק, כמו החוזה על ה-S&P 500. אנחנו נראה אותו רץ 24 שעות ביממה עד יום שישי בשעה, עד חצות, יום שישי בחצות. אוקיי, אנחנו נתחיל ככה. קודם כל לגבי הדאו, הדאו שהוא מבחינתי המדד כרגע החלש בין השניים האחרים, אין בו שינוי מול מה שראינו בשבוע שעבר, כשהוא למעשה ניסה לחצות את הגבוה של ינואר 2018. אנחנו רואים את זה פה בצד הזה, אם אני אגדיל אפשר לראות, היה פה ניסיון של פריצה, לאחר מכן רואים שמהלך כל השבוע הוא מתממש, היום הוא קצת עולה אבל עדיין יש לנו פה תקרה כפולה מאוד ברורה, ומבחינת הכסף בחלק האחרון אפשר לומר שזה בסדר. אני מדבר על החלק הזה שכאן, אם אני רוצה להשוות בין שניהם, אבל בסך הכל הכללי אנחנו רואים בבירור שלא כל הכסף חזר בחזרה פנימה, ו מהבחינה הזאת הדאו נראה הכי פחות מבין שניים האחרים. שימו לב שבאובי-אוס הוא נמצא יחסית די גבוה, הוא כבר נכנס פנימה לקיצון, אחרי זה עשה פה את המימוש, אבל הוא עדיין נמצא גבוה, וכדי למעשה לרדת מהקיצון הזה הוא צריך לעשות פה איזשהו תיקון, כשהתיקון הכי הגיוני כרגע שנראה, יכול להיות שהוא כבר הגיע לזה, בוא נראה, האזור הזה שקר, לא, הוא עוד לא הגיע לזה, אבל זה התיקון כרגע הכי הגיוני שיכול להיות בשלב הראשון. זה אומר, אנחנו מדברים פה על רמת 262, ואם אני מעלה כאן קו מגמה עולה שלמעשה מוביל את העליות האחרונות מיולי, אז אנחנו יכולים לראות פלוס מינוס שזה מתחבר עם אותה רמה, זאת אומרת יש לנו פה G Enter ביחד עם קו מגמה עולה, כך שהרמה הזאת אמורה להיות רמה טובה עבור הקונים, רמה תחנה טובה עבור כניסה. השאלה אם להיכנס או לא זה כבר עניין אחר, אבל מבחינת הניתוח הטכני זהו כרגע האזור הטוב ביותר, התחנה הראשונה שבה הדאו צריך לעצור ומפה לעשות אולי איזושהי פניית פרסה. יש קצת בעיה עם זה שהוא נמצא בחלק העליון, זה אומר שהפוטנציאל שלו פה הוא הולך וקטן, ככל שהוא עולה כמובן. ואם אנחנו מסתכלים על ה-SPY, אז ב-SPY אנחנו רואים, למעשה הוא כבר חצה כבר לפני זמן את הגבוה של ינואר 2018, עשה אפילו G-Enter, רואים איך הוא יורד יפה מאוד עד לרמה הזאת, לרמת ה-287 לערך, ומכאן הוא חוזר לעלות. שימו לב שמבחינת זרימת הכסף הוא נראה יותר טוב, שזה לא יבלבל אתכם. כאן ראינו כניסה הרבה הרבה יותר גדולה של כספים
מול מה שהיה לנו לפני זה. זאת אומרת, אם אני משווה, אז אני מדבר איתכם בערך על האזור הזה, שכאן אנחנו רואים שהוא הגיע פחות או יותר מבחינת הכסף עד האזור של ינואר 2018, למרות שהוא עלה פה טיפה יותר, זה עדיין בסדר, מול הדאו שבדאו הוא הרבה הרבה יותר למטה. אז מבחינת ה-S&P 500 נראה בסדר, תזכרו שה-S&P 500 עשה פה תיקון, אומנם לא תיקון כמו שחשבתי שצריך להיות, כלומר אנחנו נסתכל פה על שלושת הממדים, אנחנו נוכל לראות, פה את התיקון שהוא עשה, בשנתי הוא עשה את זה ממש עד קו הפוריר, זאת אומרת עד האמצע שלו, בשבועי הוא כמעט אפילו הגיע לאוברסולד, אבל בסך הכל הכללי זה לא התיקון שראינו ב-2015, זה לא התיקון הזה, ששם הייתה ירידה הרבה יותר גדולה למטה, לכן גם הפוטנציאל אחר כך בחזרה היה גם הרבה יותר גבוה. נכון לעכשיו הוא משוחרר מכל לחץ, זה, ושוב פעם אני אומר, אין פה מצב של שורט, אפשר לראות אולי סימני חולשה, אפשר לראות כל מיני דברים אחרים, אבל בטח ובטח לא שורט כרגע, וצריך להבין שמבחינת הממדים הגדולים, אז הוא נמצא בישורת האחרונה, ישורת האחרונה זה יכול להיות גם 3-4-5 חודשים על הגרף החודשי, עד שהוא באמת ייכנס לאיזשהו מצב של קיצון, שממנו הוא יצטרך לעשות פה איזשהו תיקון, אולי אפילו אגרסיבי, כמו שהוא עשה בינואר 2018. אז תיקחו בחשבון שהספי יכול להמשיך לעלות, ה-S&P 500 יכול להמשיך לעלות, אם הוא ירד, זה לא יהיה בגלל שהוא נמצא כרגע באיזשהו מצב של קיצון. זה יכול לקרות אולי בעוד חודשיים, שלושה, ארבעה, עד שהוא ייכנס גם בממדים הגדולים למצב של קיצון. אני לא יכול לשים את האצבע כמו ששמתי בינואר 2018 ואמרתי, המדד צריך לרדת, המדד צריך לרדת, כי היה על מה להתבסס. כרגע שחרר את הלחץ, חזר לעלות, התיקון הזה של מחצית הראשונה של 2018 כבר מאחוריו, הוא נמצא בשיא חדש, והיה יותר מעניין לראות את הדאו גם הוא מעל הגבוה של 2018, כי בדרך כלל רוצים לראות בשוק עולה את כל שלושת המדדים המובילים באותו כיוון, ועם הדאו קצת בעייתי כי הוא לא פרץ באופן מלא את הגבוה של ינואר 2018. זה לגבי הספי והנסדק, שלמעשה היה המדד הכי חזק אחרי ינואר 2018. אם נסתכל על המדד הזה דרך תעודת הסל שלו, אז גם פה אנחנו רואים שיש בעיה מבחינת התנהגות מחזורי המסחר, כאשר ה-S&P 500 נראה הרבה יותר טוב מהנסדק, אבל זה לא הפריע לנסדק להמשיך ולעלות, ואם אנחנו נסתכל גם פה על שלושת הממדים, אנחנו נוכל לראות שגם הוא נמצא בישורת האחרונה, אפשר לראות את התיקון שכמעט ונעלם בתוך העלייה הזאת מינואר 2016, יש לנו פה איזושהי התנחתה, ספק ירידה, ספק דשדוש, למרות שבין הגבוה לנמוך היו כ-12% ירידה, זה קרה בחודש אחד, ולאחר מכן הוא דשדש, עד שבסופו של דבר הוא פרץ גם הוא את הגבוה של ינואר 2018, זה קרה פה באזור הזה שכאן, ובסופו של דבר גם נתמך על הרמה הזאת, רמת ה-175 בתעודה, והמשיך לעלות. גם פה אני יכול להרים איזשהו קו מגמה עולה, והקו הזה אני יכול לקחת אותו בערך בצורה הזאת פלוס מינוס, אני יכול גם כמובן לשכפל את זה ולקבל פה איזושהי תעלת מחירים על הגרף היומי.
אם אני אעשה את זה על הגרף השבועי, אולי זה נראה את זה קצת יותר טוב, משהו בסגנון הזה, ושכפול שלו בערך ככה, והוא עולה בהתאם לתעלה הזאת. אז מה שאפשר להגיד על שלושת הממדים האלה, שלושתם לא נמצאים במצב של קיצון, שלושתם יכולים להמשיך ולעלות, הקיצון זה לא מה שיוריד אותם אם הם ירדו, והרי אף אחד לא יכול לדעת מה יקרה. זה לא דומה למה שהיה לנו בינואר 2018, אנחנו כן רואים שמתחת לפני השטח אין את חדוות הקניות שאני בדרך כלל רואה עם תחילתן של עליות חדשות, אני לא רואה את זה פה, אני לא רואה, כאן ראינו, בינואר 2016 ראינו כניסה של כספים, ראינו שיש באמת מקום להתחיל עליות חדשות, זה גם כמובן בא מהקטע שהאינדיקטור הטרו ביורס היה גם הרבה יותר למטה, מה שלמעשה נתן פוטנציאל מבחינת העלייה. פה הוא נותר בחלק העליון, הוא יכול להמשיך לעלות, ייקח לו עוד זמן עד שהוא ייכנס, אם בכלל, למצב של קיצון או קיצון אקסטרים, עד אשר אפשר יהיה לשים את האצבע ולהגיד עכשיו, וזה לא קורה. אז יש לקחת את זה בחשבון, כרגע המדדים יכולים להמשיך לעלות בלי שום בעיה, אל תחפשו שורטים במדדים האלה, פשוט כי ביום שיגיע השורט אתם או שתישארו בלי כסף או תישארו בלי אוויר, לא תעשו בסופו של דבר את מה שאתם אמורים לעשות. בבורסה נדרשת סבלנות מאוד מאוד גדולה ולא להקדים את המאוחר. לא להיכנס ללונג לפני הזמן, לא להיכנס לשורט לפני הזמן, לפחות אם אין איזושהי אינדיקציה מאוד מאוד ברורה שהולך לעבור פה איזשהו היפוך, ומבחינתי אינדיקציה מאוד מאוד גבוהה זה אם האינדיקטור OBOS נמצא במצב של קיצון אקסטרים, במצב של TOT כמו שהיה בינואר 2018, שממש היה אפשר להצביע על היפוך שצריך ממש לבוא בימים הקרובים. אז אנחנו לא שם, פשוט קחו את זה בחשבון, אנחנו לא שם. אז זה היה QQQ, ובזה למעשה אני מסכם את שלושת המדדים האלה, חוץ מהדאו, שני המדדים, ה-QQQ וה-SPY, ה-S&P 500 וה-NASDAQ, פרצו את הגבוה של ינואר 2018, נמצאים סמוך לגבוה של כל הזמנים שלהם, הדאו ג'ונס עדיין לא פרץ את ינואר 2018, אני הייתי רוצה באמת לראות גם אותו באותו כיוון, גם אותו מעל הרמה של ינואר 2018. אם אנחנו מסתכלים על הדאקס, אז הדאקס הוא בשונה למדדי ארצות הברית, בואו נפתח אותו וניקח אותו קצת יותר אחורנית שנוכל לראות, אז הוא למעשה התחיל את הירידות שלו כבר לפני הזמן, זאת אומרת כבר בסביבות נובמבר ראינו את הירידות. תיקחו בחשבון שכאן כל החודשים האלה, נובמבר, דצמבר, ינואר, בארצות הברית היו חודשים חזקים ביותר, ראינו את המדדים עולים למעלה, ואת הדאקס בניגוד אליהם הוא לא עשה זאת. מה שהוא עשה, הוא יצר כאן תקרה כפולה בינואר 2018 ביחד עם מדדי ארצות, זאת אומרת מדדי ארצות הברית הגיעו לשיא שלהם, הנאסדק הגיע לשיא של נובמבר, ומפה הוא לקח את המדד הזה עד רמת 11,600, זו הירידה שראינו במהלך פברואר גם במדדי ארצות הברית. ומאז, כמו שאנחנו רואים, זה לא דומה בכלל למה שקורה שם, ראינו פה איזושהי עלייה, הוא לא הגיע לשיא שלו, ומאז, כמו שאנחנו רואים, הוא מתנהל במגמה יורדת. אני יכול להעביר גם פה איזשהו קו מגמה יורד, ושמציין פחות או יותר עד לכאן יגיע התיקונים הטכניים במהלך התיקון העולה. כרגע הוא נמצא שם, הוא אפילו יצר
תקרה כפולה. אם אני אתקדם, אפשר לראות כאן את התקרה הכפולה שהוא יצר. אוקיי? זה רק השבוע, נכון? אם אני לא טועה, אנחנו עכשיו בחמישי, רביעי, שלישי, שני, שישי. זאת אומרת, מיום שישי שעבר, זה היה הגבוה שהוא סגר את השבוע, והיום הוא ביקר שם, ובסופו של דבר הוא כרגע נמצא על הקו הזה ביחד, זאת אומרת על הקו ההתנגדות הזה, ביחד עם קו המגמה היורד, שכמו שאנחנו רואים, כל פעם סימן לנו עד לכאן יגיע התיקון בדקס הגרמני. אם אנחנו מסתכלים מתחת לפני השטח, וראינו את זה גם בשבועות האחרונים, יש כניסה של כספים. זאת אומרת, יש יותר כניסה של כספים מאשר יציאה של כספים. אם אנחנו נשווה את זה לסיעים אחרים, אנחנו רואים שהוא נמצא עכשיו במצב הכי גבוה שלו. זאת אומרת, אם אני אקח את זה פחות או יותר ככה, זה מתאים לכאן וזה מתאים לפה. הוא, איפה שהוא נמצא, הוא נמצא הרבה יותר גבוה ממה שזה נראה על הגרף עצמו. בגרף עצמו הוא היה צריך להיות ברמה של 12,800 לפחות, רמה של 12,900. אז יש מתחת לפני השטח, בניגוד מוחלט לארצות הברית, יש מתחת לפני השטח בהחלט כניסה של כספים. או כמו שאני קורא לזה, חדוות קניות. אני לא יודע בסופו של דבר איך זה יתבטא, אבל בדקס הגרמני, בדרך כלל כאשר הוא מראה את אותה חדוות קניות, בסופו של דבר אנחנו רואים איזשהו ביטוי על הגרף עצמו. זה בדרך כלל, ראינו את זה לאורך השנים האחרונות, כל פעם שהוא פרץ במעצרת הכסף, אחרי כמה זמן ראינו אותו פורץ גם על הגרף עצמו, ובאותם פעמים שלא ראינו כניסה של כספים, אז הוא באמת לא התקדם. אז באמת מעניין לראות איך הוא ימשיך הלאה, וכמובן הקו המגמה הזה, איך יתפקד אם מחר אנחנו סוגרים את השבוע, אז לפחות לראות מחר איך הוא סוגר את השבוע. מבחינת ה-OBOS אנחנו רואים שהוא לא נמצא פה באיזשהו מצב של קיצון, ואם אני אסתכל על שלושת הממדים שלו, אנחנו נוכל לראות במה הוא שונה ממדדי חול. אנחנו רואים שה-OBOS נמצא ברמות יותר נמוכות, הרבה יותר נמוכות מאשר בארצות הברית, ויש לזה כמובן סיבה, כי הוא סך הכל לא עולה בחצי שנה האחרונה, לפחות. אנחנו רואים רמה מאוד מאוד חשובה על הממדים הגדולים, האזור הזה שכאן, פלוס מינוס, 11,800, 11,600, פחות או יותר זה האזור. אפשר לראות פה מעין תבנית של ראש וכתפיים, שאם וכאשר המדד ישבור את הרמה הזאת כלפי מטה, זה יכול לתת לנו איזושהי אינדיקציה ליעד, והיעד יכול להיות עד סדר גודל של 10,500, זאת אומרת בערך פלוס מינוס עד האזור הזה. זה היעד שלו, אם וכאשר אנחנו נראה אותו שובר כאן ומכניס את התבנית לפעולה. כרגע אנחנו לא שם, ויותר מזה, גם מתחת לפני השטח אנחנו רואים שזה לא מצדיק כרגע ירידות בדקס הגרמני, בטח שלא שבירה של רמת תמיכה מאוד חשובה. אז זה לגבי הדקס הגרמני, ואני חושב שבזה סיכמתי, אלא אם יש לכם איזשהם הערות, סיכמתי את מה שקורה במדדי ארצות הברית, ואירופה מבחינתי זה הדקס. אז אנחנו יכולים לעבור עכשיו אל המגזרים עצמם. מגזרי ארצות הברית, אנחנו נתחיל, איך לא, דווקא עם מגזר האנרגיה, כי מגזר האנרגיה, אם אתם זוכרים, הגיע בשבוע שעבר, ביום חמישי שעבר,
בחדר הלימוד האינטרנטי, יצר תקרה כפולה, לא ידענו אם יפרוץ, כן יפרוץ, בוא נגדיל את זה שנוכל לראות את זה יותר טוב. בוא נמחק גם את הקו הזה, ונסמן פה את ה-C. ראינו ביום חמישי שעבר, רגע זה חמישי, רביעי, שלישי, שני, שישי, ראשון, חמישי. אז כאן ראינו איך הוא יוצר תקרה כפולה, ולא ידענו אם למחרת הוא יפרוץ או לא יפרוץ, והלכנו לחפש, אם אתם זוכרים, מניות במגזר עצמו, שאולי חזקות יותר מהמדד עצמו. ובסופו של דבר מה שראינו, יום שישי הוא סוגר מתחת, יום שני הוא פותח בעלייה של מעל 1.5%, ראינו את זה כמובן גם על הנפט, ולמעשה יוצר כאן תודעה של לונג עם כניסת כספים מאוד מסיבית, תואמת למה שאנחנו רואים על גרף המחירים, וכרגע הרמה הזאת 75.5, 75.6, היא רמה שלמעשה משמשת כרמת התמיכה הנוכחית במגזר האנרגיה. אם אני מסתכל, ומכיוון שהוא יצר את התבנית הזו שנקראת יצירת מגמה, הוא יצר דבר כזה, לא רק שהוא יצר דבר כזה, הוא גם עשה אפילו, אפשר להגיד, ג'י-אנטר, כאשר הוא סוגר, הוא יורד לגבוה של יום חמישי, אפשר לראות את זה כאן, ולא חודר לתוך הפער שנוצר בין יום שישי לבין יום שני. מה שאומר שהוא גם לא חייב לרדת ולסגור אותו. אם אני ארים את הרמה הזאת קצת יותר למעלה, אפשר לראות איך הוא יצר פה תמיכה. נגיד את זה אחרת, הרמה העליונה של פער המחירים היא כרגע רמת התמיכה החשובה. תסתכלו איך הוא עשה את זה כאן. זה יום חמישי הגבוה של יום חמישי, ירד ביום שישי ונתן קפיצה מעל הגבוה של יום חמישי ולמעשה לא ירד ממנו. עכשיו הרמה הזאת הופכת מיד באופן ברור לרמת התמיכה, ואפשר לראות שגם היום הוא יורד עד הרמה הזאת, כרגע לא חודר את הפער. אם הוא יחדור את הפער, אנחנו נראה אותו סוגר את הרמה הזאת. זאת אומרת, זה מה שהוא יכול לסגור, אם אנחנו נראה אותו פה יורד כלפי מטה. ומה שחשוב פה, כמובן, נקרא את זה עוד פעם אחורנית, כל האזור הזה שכאן, אזור שלמעשה אזור של התנגדות. אז זה מה שיש לי כרגע להגיד לכם על מגזר האנרגיה. אנחנו ראינו שם כמה מניות יצאו, כמה מניות בסקירה של יום ראשון, ואם תוכלו לרשום אז אני אוכל גם לבדוק את זה, כי אני פשוט לא זוכר איזה מניות היו בבדיקה הזאת. אני יכול לבדוק ולראות באמת מה הם עשו בסופו של דבר מול המדד עצמו. אם אני אסתכל לצורך העניין כרגע מה קורה לאור הפריצה של המדד, אם אתם זוכרים לא היו הרבה מניות שפרצו בעצמם, אז אם אני רוצה לבדוק ואני אסמן פה את מגזר האנרגיה, וכאן אני אבחר את יצירת מגמה ארצות הברית על מגזר האנרגיה בלבד, זאת אומרת על 142 מניות, ונריץ את זה. ניתן לו עוד שנייה לסיים את הבדיקה הזאת. מה שהוא אמור להביא לי, הוא אמור להביא לי מניות שלמעשה עכשיו היום פרצו,
אולי זה כבר לא כל כך רלוונטי, כי הייתי צריך לעשות את זה למעשה, להסתכל על לפני יומיים, שלושה, כאשר, או ביום שני, כאשר הוא פרץ את הדבר, אז אפשר לראות שאואזיס פטרוליום היא המניה היחידה שהיום פורצת, זאת אומרת, היא קצת מאחרת, אני לא יודע איך היא נראית, אבל בואו נסתכל עליה רגע, נראה את הגרף שלה, אז אפשר לראות שהיום היא עושה את זה, והיא פורצת כאן את הגבוה הזה, אפשר לראות ממש ממש עכשיו, ניסתה לפרוץ את זה עוד לפני מגזר האנרגיה, אבל בסופו של דבר היא נמצאת, היא פרצה את זה לפני יומיים, חזרה מתחת, ועכשיו היא מעל. אם אני מסתכל כאן, ומאוד חשוב להסתכל על מה צימת הכסף, כי זה אמור לתת לי אינדיקציה האם מה שאנחנו רואים על הגרף, זאת אומרת הפריצה, היא מגובית בכניסה של כספים. אז אם אני מסתכל ואני יכול להגדיל את זה כדי לראות את זה טוב יותר, אז אפשר לראות שהוא סך הכל תואם לגרף עצמו, אין לי בעיה אם זה נראה בסדר גמור. אז זאת מניה שכרגע פורצת, והשאלה היא עד לכאן אם היא תעלה, עד לכאן היא תעלה. אם אני אסתכל על שלושת הממדים, אז נוכל לראות, סך הכל עוברת פה תהליך לא קטן, עם רמה די ברורה, שבה אם היא תפרוץ את זה, מן הסתם יכול להיות לנו פה איזושהי תנועה מאוד טובה. יש לנו פה גם בשבועי, אפשר לראות את הג'י-אנטר היפה הזה בקטע הזה, וקחו בחשבון שהיא פשוט נמצאת בחלק העליון, אבל היא יכולה להגיע כרגע בפריצה הזאת, היא יכולה לנסות להגיע אל הגבוה הזה שאנחנו רואים, זה אותו גבוה שפה, דהיינו ל-17 דולר, מ-13 ל-17 או נגיד 14 ל-17, זה לא מעט, אנחנו נראות פה על בערך 25% בערך. אז זה יכול להיות לא מעט. זה מגזר האנרגיה. סביר להניח שגם הסטופ כאן הוא יחסית אמור להיות סטופ גדול, כי בכל זאת מדברים על מניית אנרגיה. בוא נסגור את זה. נסתכל רגע. יש לה 3.5% סטופ. אוקיי, אז זה המגזר האנרגיה. בצורה כזאת אני יכול דרך אגב לעבור על כל מגזר ומגזר ולנסות למצוא משהו שהוא מאפיין. המאפיין שמצאתי במגזר האנרגיה זה הייתה הפריצה או יצירת המגמה. אם אני מסתכל על ה-XLV, המגזר הכי חזק כרגע מבחינתי בארצות הברית, ו מגזר הבריאות כמובן, תסתכלו איך הוא נראה, נראה פשוט פצצה, נראה טוב, רואים את כניסת הכספים לאורך כל הדרך, ואיפה הוא מגיע, דווקא פה אני רוצה לראות אותו עם מצב ה-TOT, עוד לא, אבל הוא בדרך, אנחנו רואים שהוא בדרך, יכול עוד להמשיך להתקדם, עד אשר הוא ייכנס למצב של TOT, אז אני אצפה ממנו לעשות איזושהי פניית פרסה, ואם אנחנו נסתכל על שלושת הממדים על המגזר הזה, וואלה, אז זה יכול להיות באמת שורט מאוד יפה, אבל לא עכשיו, רבותיי, לא להקדים את המאוחר, הוא עדיין לא נמצא במצב של TOT, אפשר לראות כאן איך הוא מתקרב לעבר ה-Overbought Extreme, אפשר לראות גם פה, ואפשר לראות גם פה, זאת אומרת, בשלושת הממדים הוא נמצא ממש ב חלק האחרון של הישורת האחרונה לפני כניסתו למצב של TOT. אז קחו בחשבון, מגזר הבריאות חזק מאוד, מצוין, כניסה של כספים, הכל נראה פנטסטי, הכל מכין את עצמו לקראת TOT, כי TOT מתרחש רק ובעיקר במניות שהן מניות חזקות מאוד, ובסופו של דבר
מרוב שכולם לא מאמינים שהדבר הזה הולך לרדת, בסופו של דבר הוא יורד. למה? כי כל הקונים למעשה נגמרים, ואז רואים פה ירידה שהולכת ומחפשת קונים ברמות יותר נמוכות. בואו נסגור את המגזר הזה. היה לנו עוד מגזר, מגזר חזק, מי זה היה? אני ככה עובר, אני רואה שהפיננסים לא מצליח להתרומם מעל הגבוה של התקופה האחרונה, כל האזור הזה שפה, אז אין לי כרגע מה להסתכל. XLP, בסופו של דבר תראו איזה נחיתה של ה-XLP, למרות שהוא פרץ, יצר פה איזושהי מגמה, ובסופו של דבר אנחנו רואים בימים האחרונים שהוא פשוט מתממש בלי הפסקה. חוץ מזה שלא היה תאימות מלאה בין מעצמת הכסף לגרף המחירים, זאת אומרת לא ראינו איזושהי חדוות קניות, מה שאולי בטח ובטח סתר את הפריצה שראינו פה על ה-XLB. ומי עוד היה לנו פה? גם היה XLP, גם היה חזק, אבל או שאני טועה, בואו נראה, זה בטח לא נראה טוב, זה בטח לא נראה טוב, ממש לא טוב. זאת אומרת, אנחנו רואים פה את היציאה הגדולה מאוד של הכספים בחלק האחרון, משהו שהוא לא משתקף אחד לאחד מול גרף המחירים. זאת אומרת, פה עוד אנחנו רואים תמיכה, פה אנחנו רואים יציאה יותר מדי של כספים, לא מבשר טובות מבחינת ה-XLP, וגם ה-XLU שהיה חזק, רואים אותו פה מתקפל בימים האחרונים, גם כן מאוד מאוד חזק. ה-XLP, אם אתם זוכרים, פרץ, חזר, G-Enter, תחנה יפה, עוד הפעם עלה, יצר תקרה כפולה, עשה פה איזשהו תיקון לרוחב, ואז פשוט מתרסק כלפי מטה וחוזר בחזרה אל רמת התמיכה של ה-$51. אם אני מסתכל בכלל הכסף, אז פה אני רואה שיוצאים פחות כספים מאשר נכנסו. איך אני רואה את זה? תסתכלו איפה הוא נמצא, תסתכלו את השיא הזה שקם, הרי זה גם כשלעצמו מ-NG-Enter לצורך העניין. רואים פה את התמיכה, וכרגע גם פה הייתה צריכה להיות תמיכה. אנחנו רואים שמבחינת הכסף הוא יותר גבוה ממה שהוא היה, ממה שהוא נמצא למעשה בפועל פה. אז זה ה-XLU, ו-XLY ממשיך לראות בסדר גמור. תמיד אני מציע תמיד להסתכל, להשוות, לראות מה קורה מתחת לפני השטח, לראות באמת נכנסים כספים, יוצאים כספים, האם זה תואם. אם זה תואם אז הכל טוב, אם זה יותר מתואם אז עוד יותר טוב, אם זה לא תואם אז זה אומר דרשני. וכמו שאמרתי לכם, אני לא נוהג להכניס ראש בריא למיטה חולה, ואני מוותר במקרה כזה, ולו רק מהסיבה להיות על הצד הבטוח, ומבחינתי הצד הבטוח זה רק כששני הדברים האלה הולכים זה לצד זה ומאשרים זה את זה. אז כרגע כמו שאנחנו רואים ב-XLY הוא נראה בסדר, הוא מתקדם, אין בעיה. מבחינת הכסף גם נראה בסדר, מבחינת הקיצון אז הוא מתנהג כמו ה-S&P 500 לצורך העניין. כן, סך הכל גם הוא נמצא פה בתחילתו של, או בקצה התחתון של הקיצון. מה עוד יש לנו פה?
אוקיי. בואו נסתכל רגע על ה-XLP, שוב פעם. ואם אני מסתכל על ה-XLP, ואני רואה שהוא נמצא כרגע, בואו נמחק כאן את כל הקווים, שזה לא יבלבל אותנו. ועכשיו, יש לנו פה תקרה כפולה, רואים את זה בבירור. יש לנו פה רצפה כפולה, עם הנר של היום. ואנחנו מקבלים למעשה בערך את המגזר האנרגיה, אבל הפוך. זאת אומרת, אם הוא ירד כלפי מטה, הוא למעשה ייצור כאן מגמה יורדת. כבר מבחינת מצבת הכסף כבר יש אישור. אז בואו נחפש מניות במגזר הזה שהן יותר חלשות מה-XLP עצמו. זאת אומרת שהן כבר יצרו מגמה יורדת היום. בעוד שה-XLP עוד לא יצר. אז מה שאני אעשה כאן, יש לנו 115 מניות בקונסיומר, ונבקש ממנו שירוץ יצירת מגמה. סטארט, וניתן לו לרוץ. ואני מחפש רק את אלה שיש להם מינוס. מינוס זה אומר שיצר מגמה יורדת. קחו בחשבון שהווליום פה הוא 565,000, שזה קצת גבולי. הווליום פה הוא בסדר, הווליום אברג'. אז אם אנחנו מסתכלים פה, אז אנחנו רואים שהמניה הראשונה, סימול CPB, אפשר לראות את זה גם פה, את הסימול שלו, וגם פה. והשם נמצא כאן, השם של המניה. אנחנו רואים ש היום המניה הזאת יוצרת מגמה יורדת, כי זה מה שביקשתי, אבל שימו לב שאין לי אישור מתחת לפני השטח. זאת אומרת, פה אני לא רואה יציאה של כספים. לכן, בגלל שאני לא רואה יציאה של כספים, אני לא יכול לעשות על המניה הזאת שורט. למה? שניהם צריכים להיות תואמים האחד את השני. מה תשומת הכסף צריך לאשר שאכן הפריצה הזאת, השבירה הזאת, היא אמיתית. וכדי לדעת אם היא אמיתית או לא, אני צריך לראות על מה תשומת הכסף, את אותה צורה, אותו כיוון בדיוק, ופה אנחנו לא רואים את זה. לכן אני פה הייתי מבטר לצורך העניין. בואו נסתכל על המניה השנייה, סימול BGS. גם פה אנחנו רואים שהמניה הזאת שוברת היום. אוקיי. הנה, פה אפשר לראות שאכן גם מצבת הכסף נראה בדיוק כמו שנראה הגרף עצמו, לכן זאת מניה שמתאימה לשורות כאשר אני יכול למדוד או לנסות למדוד את הפוטנציאל. אם נסתכל על שלושת הממדים, אפשר לראות שפה הוא נמצא בחלק האחרון, זאת אומרת קרוב מאוד למצב של אוברסולד. לא טוב לי, כי אם אני רוצה לעשות שורט, אני הייתי מעדיף לראות את האינדיקטור הזה הרבה יותר למעלה, כדי שיהיה לי פוטנציאל כשהוא ממשיך למטה. הוא עדיין לא נמצא בקיצור, זאת אומרת, הוא יכול בפוטנציאל שלו גם להגיע אל הנמוך שאנחנו רואים פה.
ואנחנו מדברים פה על סדר גודל של כ-5 דולר, שזה גם לא מעט. זאת אומרת, זאת מניה בהחלט, כפי שהיא נראית, פוטנציאלית לשורט. אז בצורה כזאת אני יכול, כל פעם שאני רואה מגזר מסוים עומד בפני פריצה, זאת אומרת או שהוא עולה או שהוא יורד, אני יכול לחפש, לנסות לחפש את אותן מניות שיש להם תבנית, שכבר יצרו את התבנית של יצירת מגמה. דרך אגב, רק ככה, רק בשביל לראות באמת, בואו נסתכל. בואו נסתכל רגע. יצירת מגמה ארצות הברית. לא, אני לא רואה אותה מופיעה פה. בוא ננסה לכתוב אותה רגע. לא, היא לא מופיעה. כנראה שהירידה הזאת של היום והשבירה מתחת, זה משהו שקרה או התרחש אחרי שיצרתי את הקובץ. זאת אומרת, במהלך היום. אחרת גם אתם הייתם רואים את זה אצלכם, את ה... מניה הזאת. אוקיי, בואו נסגור את זה. וזהו, אז אמרנו כאן על כל המגזרים, והמסקנה, מגזר הבריאות נשאר המגזר החזק ביותר, נמצא בישורת האחרונה, אבל באמת ישורת אחרונה, בכל הממדים. שאר מגזרים, לא ראיתי פה משהו יוצא דופן או משהו מיוחד, למעט אותה מניה ספציפית על ה-XLP שעדיין לא יצר מגמה יורדת. זה אנחנו נבדוק למעשה בפעם הבאה, לראות מה קרה עם ה-XLP, שבר או לא שבר, יצר מגמה יורדת או לא יצר מגמה יורדת. אז אפשר גם לסגור את זה. ונעבור למדדי ישראל. אז מה שקרה למעשה היום, קיבלנו הוכחה שמדד תל אביב 35 הוא מדד שמשרת למעשה 2-3 מניות. ראינו היום ירידה של טבע, ירידה של אופקו, זה הספיק בשביל להוריד את כל המדד למטה. בסך הכל הכללי לא היה משהו מאוד מיוחד במניות תל אביב 35, מלבד שתי המניות האלה. אותו דבר, המניות האלה, טבע ואופקו, העלו את המדד עד רמת 1675. ראינו את זה ביום שלישי, יצר כאן תקרה כפולה, ושתי המניות האלה פשוט הורידו את המדד כלפי מטה, כאשר שימו לב מה קורה פה. נוצרה לנו פה, אני אבטר על זה, נוצרה לנו פה מה שנקרא תבנית M. תבנית M היא תבנית למעשה דובית, זה ה-M, שיכולה לתת לי אינדיקציה, קודם כל, מבחינת הפוטנציאל, מה יכול להיות הפוטנציאל ברגע שהתבנית תיכנס לפעולה, זה אומר בירידה מתחת ל-1626 לערך. אנחנו מדברים על סדר גודל של 40
50 אפילו. כמעט 50 נקודות. אם תורידו מ-1625 50 נקודות, תגיעו ל-1575, שזה בערך האזור הזה של פה. זה רק בשביל להבין איזה פוטנציאל יכול להיות לנו בירידה מתחת לרמת ה-1625, כמובן שיש בדרך רמות לא פחות חזקות, כמו הרמה הזאת של ה-1610, מן הסתם אמורה לשמש כ-G-Enter, ואנחנו נמחוק את זאת, והרמה הזאת שפה, האזור של 1565, אבל אנחנו הולכים קצת רחוק. השאלה היא באמת מה יקרה עם שתי המניות האלה, טבע ואופקו. לפי מה שראיתי מבחינת המניות האחרות, לא היה לי שם משהו מאוד מאוד מיוחד, אבל ובאמת מי שהורידה או מי שהוריד את המדד אל הרמות הנמוכות האלה, היו שתי המניות, אופקו שירדה 6% וטבע שירדה 4.5%, ונדמה לי שגם עכשיו בארצות הברית היא יורדת עוד איזה 1.5%, אני לא טועה, פעם אחרונה שראיתי. אז מאוד חשוב לראות, ואנחנו למעשה נעצרים פה, כי אנחנו שבוע הבא נכנסים עוד פעם לחג, אז אנחנו נעצרים פה על רמת תמיכה מאוד מאוד חשובה כרגע להמשך הדרך, באמת צומת דרכים וחשוב, ואנחנו למעשה את התשובה נקבל רק ביום שלישי הבא. אז ועד אז יש לנו מסחר היום בערב, מחר בערב ושני בערב, זאת אומרת יש לנו שלושה ימי מסחר שבהם תל אביב בכלל לא מגיב על מה שקורה נניח לטבע בחול. יכול להיות שטבע בסופו של דבר תגיע ביום שלישי עם ארביטראז' חיובי, מה שאולי היא תתרומם למעלה, שגם בהחלט אפשרי לאור התבנית שאנחנו רואים פה, ויכולה להגיע גם עם ארביטראז' שלילי, מה שיכול לשבור ולהכניס את התבנית הזאת למעשה לפעולה לפחות עד 1610. אז אלה הרמות החשובות, 1610 ו-1627 לערך. מעניין אותי לראות מה קורה עם המדד הכללי. אז פה אני לא רואה את אותה תופעה כמו שאני רואה בתל אביב. זאת אומרת, הייתי אמור לראות את המדד הכללי באזור הזה, כדי שזה ייתן לי איזושהי התאמה למה שאנחנו רואים בתל אביב 35, אין לנו את זה פה. אז ככה שאני לא יכול אפילו להסתמך כרגע על המדד הכללי. ואם נסתכל על הבנקים, שהוא זה שמחזיק בחיים את תל אביב 35, כי הוא כל הזמן עולה, אז מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים שעדיין נמצא פה על רמת תמיכה, הרמה הזאת שפה, על רמת תמיכה שהוכחה למעשה מספר פעמים בעבר. אנחנו מסתכלים פה, פרץ, תמיכה, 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 והיום תמיכה. זאת אומרת, ירד והגיע עד הרמה הזאת וחזר בחזרה. זאת אומרת, בנקים ממשיך להתנהג כפי שהוא צריך להתנהג, נראה מצוין לאורך כל הדרך, למעשה מינואר 2016 לא התממש בכלל. ואת אם אני אקח את זה אחורה, אני תוכל לראות איך זה נראה. מינואר 2016 הוא פשוט כל הזמן עולה, ונראה הרבה יותר טוב אפילו ממדדי חול. ואם נסתכל על שלושת הממדים שלו, למרות כל העליות, תראו איך בגרף החודשי הוא עדיין לא נכנס לקיצון. זאת אומרת, עלה ועלה ועלה, ומדדי ארצות הברית הגיעו למצב של אוברבוט אקסטרים, זה עדיין לא נמצא שם. זאת אומרת, הבנקים מן הסתם יכולים עוד להמשיך ולעלות,
ואז זה אולי יקזז גם את ההפרש, אם נראית טבע חוזרת עם פער שלילי. תל אביב 90, משהו בתל אביב 90, נראה בסדר גמור, מזכיר מאוד את ה-S&P 500, בכך שהוא נמצא מעל רמת השיא של ינואר 2018, וגם מוכיח אותו כרגע כרמת תמיכה, יש לנו פה G-Enter אפשר לראות, לכן הוא נחשב, אם אני רוצה להשוות בינו לבין תל אביב 35, אז תל אביב 90 נראה, בלי ספק, נראה טוב יותר בהשוואה למדדי ארצות הברית. גם הוא, כמו שאתם רואים, ביחד עם תל אביב 35, עשה את כל העלייה הזאת בחודשיים האחרונים. אז כרגע הוא נראה טוב, תמיכה באזור של 1160, וגם מבחינה כספית הוא נראה בסדר גמור. מדד הנדל"ן, נראה פנטסטי, נראה פנטסטי. רואים פה את הכניסת הכספים החזקה, ויותר מזה, עד כמה היא מתואמת למה שאנחנו רואים על גרף המחירים. יש לנו פה רמה מאוד חשובה, זה ה-547-548, רמה שברגע שהיא נפרצה, הוא חוזר, בודק את הרמה הזאת כ-G-Enter חיובי, ומפה חוזר לעלות. גם כשהוא יורד, גם כשהוא מתממש, אנחנו לא רואים יציאה של כספים, נראה טוב מאוד הנדל"ן, לפחות בשלב הזה. זה לגבי מדדי ישראל. בואו נראה רק מה קורה פה על ה-30 דקות. אנחנו ראינו בבוקר יצירה למעשה של TOT עם הפתיחה בפער, ירד ממש עד מצב של TOT, למרות שבפועל אנחנו לא אמורים להשתמש ב TOT בגלל הנושא הזה של יצירת הפער. הגיע לפה, ופה כמו שאנחנו רואים כל הדרך עושה למעלה, רמת ההתנגדות, האזור הזה, למעשה סגירת פער המחירים, אם וכאשר הוא יגיע לאזור של 1653, תשימו לב לרמה הזאת. כמו שאמרתי לכם ביום שלישי, תשימו לב לרמה של 1657 פלוס מינוס. בסופו של דבר הוא הגיע, יצר פה איזושהי תמיכה בתוך היום, עלה למעלה וסגר כמו שאנחנו רואים בנמוך היומי. אז מבחינת התוך יומי, 1653 היא הרמה כרגע שצריך לשים לב אליה. יכול להיות שהוא יבדוק ויחזור מפה כלפי מטה. מצד שני יכול להיות שבכלל לא נראה את הרמה הזאת, כי הוא יפתח שוב פעם מתחת ל-1627, אז אנחנו כבר מדברים על משהו שהוא ברמה היומית, השבירה הזאת של תבנית האם. ונעבור אל סחורות ומטבעות. אז אנחנו דיברנו על הנפט, וראינו שהנפט, שמגזר האנרגיה פרץ את הגבוה שלו. אנחנו יכולים לראות שזה קורה אותו דבר גם בנפט. הנה היצירת מגמה, הנה הפריצה ורמת 71 דולר, וכרגע בסך הכל נראה בסדר גמור, אין בעיה. זה לא שינה דרך אגב את הערכה שלי לגבי ההמשך, לגבי הטווח הבינוני והארוך. לדעתי, אני חושב שהנפט סיים את העלייה שלו, וכרגע מה שאנחנו רואים זה למעשה איזושהי תנועה צידית שבסיומה או בסופה אנחנו נראה את הנפט יורד עד האזור של
55. זאת אומרת, אם אני אקח את זה אחורנית, אני מעריך שבסופו של דבר אנחנו נראה את הנפט נמצא גם באזור של ה-55, וזאת בעקבות ההגעה של הנפט בימדים הגדולים למצב של אוברבוט אקסטרים. הוא הגיע ל-75 דולר, יצר שם G-Enter שלילי, עשה פה תנועה של כלפי מטה, ירד עד 65, כרגע יכול להיות שהוא ייצר עוד פעם איזושהי תקרה כפולה מול ה-75, אני לא יודע, אבל זה לא משנה את הערכה שמבחינתי הנפט סיים את העלייה לפחות בשלב הזה. ירד ה-55, יכול משם לפתח עוד פעם מגמת עלייה. זה ככה אני רואה את זה, כמובן שזאת רק הערכה, רק השערה, אני לא נביא, אני יכול רק להעריך על פי מה שאני רואה. אז זה לגבי הנפט. עוד דבר מאוד מסקרן ומאוד מעניין, דיברתי אתכם על השקל דולר, דיברתי אתכם על רמת ה-3.55, ראינו אותו יורד קרוב מאוד לרמה הזאת, שהיה מקום מצוין לקנייה, לכניסה. מי שעשה זאת, סך הכל הרוויח. השקל דולר היום כבר עולה מעל 3.60. זה מה שאני סברתי, שהוא יעלה בטווח הקצר, בטווח הבינוני והארוך. לדעתי הוא ירד בסופו של דבר מתחת ל-3.55, אבל לא בשלב הזה. זה כמו שאמרתי לכם גם על היורו, אני לא מעריך שזה בשלב הזה חוזר למגמת העלייה. בטווח הקצר הדולר כנראה יעלה, בטווח הבינוני והארוך אני חושב שהדולר ירד. איך זה מסתדר עם העלת הריבית בארצות הברית וכל מה שקשור? לא יודע, אין לי מושג. אני יכול רק להעריך מה שאני רואה, ובבחינת מה שאני רואה, אני חושב שהשקל דולר בסופו של דבר ישבור את ה-3.55. סך הכל הסנריו שהוא יורד ל-3.55, מקום הוא הזדמנות לקנייה, בין אם זה קולים על הדולר בארץ, ובין אם זה קניית מטבע אמיתי, עשה את שלו, הצדיק את עצמו, העלייה מ-3.55 ל-3.60, היא עלייה ששווה הרבה כסף. וזהב, מה קורה עם הזהב? אז הזהב, זוכרים שהוא נע סביב ה-1200-1205 ולא מצליח לפרוץ. תראו את ה-1215, כמה פעמים הוא מגיע והוא לא מצליח לפרוץ אותה. לכן תתארו לכם כשהוא יפרוץ אותה עד כמה זה יהווה איתות מאוד מאוד מובהק לשינוי על הזהב. כרגע כמו שאנחנו רואים הוא לא עשה זאת, להפך הוא ירד, ואפילו במסגרת המסחר התוך יומי הוא גם יצר פה איזושהי מגמה יורדת. סך הכל ההתנהלות שלו אמורה להיות בין 1160 ל-1215. שתי הרמות האלה הן הרמות החשובות מבחינת הגרף היומי, ואפילו אולי גם מבחינת הגרף השבועי. זאת אומרת, בהחלט שבירה של 1160 היא מהותית, בהחלט פריצה של 1215 היא גם מהותית על הזהב. מה עוד יש לי פה לגבי טוב, אין לי משהו מיוחד במטבע הווירטואלי. בוא נגיד ככה, לגבי הביטקוין, 6,000 דולר היא הרמה החשובה. הוא כבר הרבה מאוד זמן, כמו שאנחנו רואים, לפחות חודשיים הוא מדשדש, לא פורץ לו למעלה, לא למטה, אז אין לי כרגע מה להרחיב. ולגבי התנועה של היורו, אני רואה שהיורו כבר יורד שוב פעם מתחת ל-1.17, כבר 1.16.5, בהתאם כמובן לתנועת הדולר שעולה. ו...
רואים את התנועה שלו כלפי מטה. אז פה יותר קל לי לראות את זה, כי אנחנו רואים פה את מגמת הירידה הברורה בתוך היום. הייתה לו אפילו פה איזושהי תחנה יפהפייה לכניסה לשורט על היורו, הדבר הזה שפה, יצירת מגמה, חזרה, ג'י-אנטר שלילי, בדיקת הרמה הזאת כהתנגדות, וחזרה למטה. כרגע בתוך היום הוא עדיין לא נמצא במצב של TOT. אוקיי, אז זה היה לגבי הסחורות והמטבעות. אפשר לסגור את זה. ומפה אני יכול לעבור אל המניות. ולשם כך, בואו נפתח כאן את טבלת ארצות הברית. תראו לאיזה שפל מדרגה הגענו, יש לנו בסך הכל שלוש מניות. אני לא זוכר מתי הפעם האחרונה שראינו שלוש מניות בתקופה האחרונה. לפני שאני אמשיך, אני רואה שיש לי פה שאלות שלא שמתי לב אליהן. ככה, לגבי השאלה שלך, ארז, על הבנקים, וואה, אז הרבה זמן לא ראיתי מה כתבת, אוקיי. האם זה יכול לרמוז על ירידה? תראה, אתה יודע שמה שקורה מתחת לפני השטח, בסופו של דבר, עולה וצף על פני השטח. אבל אתה לא יכול להסתמך רק על מצבת הכסף, נניח, בשביל לעשות שורט, עד שאתה לא רואה איזושהי יצירת מגמה. אם תיווצר מגמה יורדת, והכסף רואים שהוא יוצא, זה בהחלט יכול לחזק, זה בהחלט יכול לתמוך. אבל לא משהו שאני יכול להגיד רק בגלל מצבת הכסף, בוא נעשה שורט, כי זה לא יהיה נכון לעשות זאת. לגבי השאלה שלך, אורן, כן, הדולר בהחלט יכול להגיע ל-3.65, זה מה שאני סברתי, 3.64, 3.65, אמרתי, מ-3.55 עד 3.64, 3.65, הוא בהחלט יכול להגיע לשם. זה לא אומר שהוא יגיע, כן, אל תסתמך על מה שאני אומר, אבל אני חושב שיש לו בהחלט את האפשרות להגיע לשם. אני אתייחס גם לנושא של קבצי יצירת מגמה בהמשך, כן. אוקיי, אז דיברנו על ה-TOT, כמו שאתם רואים, שלוש מניות, יבול מאוד מאוד דל. מה אנחנו יכולים לראות על השלוש האלה? בואו נסתכל. טוב, המניה הזאת אין לי מה לעשות איתה, אנחנו רואים פה את פער המחירים, מה שיצר את ה-TOT, מן הסתם לא מתאים לנו, גם זה אותו דבר. אוקיי, אז קיבלתי פה את בל,
והשאלה היא מה שאנחנו רואים, האם הוא יכול לשמש כ-TOT. אז בואו נסתכל, יש לנו פה באמת פריצה מאוד חזקה, למעשה קריאה של הרצועות וההטייה של הרצועות בצורה מאוד מאוד חדה, מה שהקפיץ אותו ממצב של oversold extreme עד מצב של overbought במכה אחת, זאת אומרת בנר אחד. לאחר מכן אנחנו רואים לאט לאט את ההתקדמות שלו עד אשר הוא נכנס ממש ביומיים האחרונים למצב של TOT, הוא אפילו יצר כאן איזושהי תקרה כפולה, האזור הזה שכאן. ובוא נאמר שאם היו לי 20 מניות, זאת לא הייתה הבחירה הראשונה שלי. אבל כשאין לך מניות, לפעמים אתה גם מתפשר, כי בסך הכל הוא כן ב-TOT לאור העובדה שהוא עלה די הרבה זמן, לכן אז אני כן חושב שהייתי לוקח את המניה הזאת ל-TOT. למעשה היחידה. נקווה שזה ישתפר, אני בטוח שזה ישתפר בעתיד. אנחנו הגענו כבר למצבים הפוכים של 40 מניות ב-TOT, ואז באמת יש מבחר כל כך גדול, אז יש לך באמת על מה להיות ברירם. פה לצערי הרב אין לנו מספיק מניות. G-Enter, יש לנו פה יבול קצת יותר טוב, ואני מזכיר לכם שה-G-Enter למעשה זו תחנה שבאה אחרי יצירת מגמה. זאת אומרת, המניות שאני מוצא ביצירת מגמה יעשו עוד איזושהי כברת דרך, ואז הן יכולות להגיע למצב של G-Enter. עכשיו אם אני רוצה ככה לחבר לכם את כל האסטרטגיות, אז יש לי בהתחלה את ה-TOT, לאחר מכן יש לי את ה-Support. ה-Support זה יצירה של תקרה כפולה או רצפה כפולה, בדומה למה שראינו ב-XLP למשל, ומשם הוא יכול ליצור את יצירת מגמה, ולאחר יצירת מגמה יכול להיות לי מצב של ה-G-Enter. זאת אומרת, יש לנו פה עכשיו, ברגע שהוספתי לכם את הקובץ של יצירת מגמה, יש לכם פשוט רצף שמוביל מ-TOT, שזה הדבר הכי ראשוני שיכול להיות שאני נכנס הפוך למגמה, דרך הספורט, שזה כבר תהליך שמתחיל להתבצע, עד יצירת מגמה ששם רוב האנשים אולי נכנסים, זה אחרי כבר כברת דרך די גדולה, ולאחר מכן, אם פספסתי את היצירת מגמה, אז אני יכול להמתין לתחנה ב-G-Enter. אז אם אני מסתכל כרגע על ה-G-Enter, דרך אגב, אני בהמשך אכניס את היצירת מגמה, היא תופיע לכם פה. כרגע זה בנפרד, פשוט המתכנתים צריכים לעבוד על זה, יכניסו את זה פנימה, ואז גם תראו את זה פה וגם תראו את העמודות קצת משתנות. אז אם אני מסתכל כרגע על ה-G-Enter, G-Enter היא פשוט תחנה של מניה יורדת, אנחנו רואים תיקון עולה, או מניה עולה, אנחנו רואים תיקון יורד, ואני מנסה עכשיו להתחבר אל המגמה הראשית. מה זה המגמה הראשית? או היורדת או העולה, בנקודה מאוד ספציפית, כשהמניה חוזרת לשפל האחרון או לשיא האחרון. זאת אומרת, אם אני רוצה ככה לחדד את הנושא הזה, נפתח פה
ו... אז אם יש לי דבר כזה, אמרנו זאת יצירת מגמה, והנה הקו החשוב שלי שעכשיו היה התנגדות ועכשיו אמור להפוך לתמיכה, אז הנה התיקון שלו והנה ה-G-Enter, זאת הנקודה של ה-G-Enter. זאת אומרת, אני מניח שהרמה הזאת תהפוך כעת לרמת תמיכה, המגמה, ראינו אותה ביצירת מגמה, המגמה היא מגמה עולה, לכן אני מניח שהכיוון צריך להיות לפה. כמובן שאין פה ערובה, לא בטוח שזה מה שיקרה, אבל סטטיסטית זה מה שקורה בדרך כלל, לכן אני יכול להתחבר ב-G-Enter בנקודה הטובה ביותר, שבו למעשה עלות הסיכון שלי היא אפסית. למה? כי ברגע שהמניה תמשיך כלפי מטה, אני למעשה כבר יוצא בסטופ, אני לא הופך פוזיציה, זאת אומרת, אני לא נכנס פה לשורט, כי אין לי יצירת מגמה לשורט, אלא אני פשוט סוגר את הפוזיציה מיידית. רוב המקרים, מה שהוא יעשה, הוא ימשיך מהנקודה הזאת כלפי מעלה, לכן ה-G-Enter מביא לכם כל המניות שאתם רואים, זאת הנקודה שפה, או ההפוך, זו ה... נקודה שפה לשורט. עכשיו אם, ופה כמובן הוא אמור לעשות את התנועה שלו לכיוון הזה, אז אם אני עכשיו רואה מניה ללונג, הייתי רוצה שהאינדיקטור OBOS יהיה כמה שיותר נמוך. למה? כי אז כשהוא יעלה יש לי יותר פוטנציאל עד שהוא יגיע למצב של אוברבוט, וכאן על הפוך, אם אני רוצה להיכנס לשורט, עדיף שה-OBOS יהיה כמה שיותר למעלה, כך שהפוטנציאל כשהמניה תרד יהיה גדול יותר. עכשיו בואו נסתכל ונמיין פה לפי לאן זה נעלם לי? אוקיי. איך זה הגיע לפה? קצת התערבבו לי פה העמודות. אם אני מעיין לפי ה-G-Enter, אז אנחנו רואים כל אלה שיש להם מינוס ושחת כזאת, זו מניה שמיועדת למעשה לשורט. מה זה אומר לשורט? זו מניה שהייתה במגמה יורדת, אוקיי? הייתה במגמה יורדת, וכל החלק האחרון היא עולה. עכשיו זה יכול להיות יום אחד, זה יכול להיות כמה ימים, אני לא יודע כמה ימים היא עולה. ואני חושב שבנקודה הזאת עכשיו היא צריכה לרדת. לכן, כשאנחנו מסתכלים על הטבלה, זאת מניה שמיועדת לשורט. כל אלו מניות שמיועדות ללונג. עכשיו, האם זה מסתדר לכם מבחינה הגיונית שיש רק מניה אחת לשורט, בעוד שכל שאר המניות הן ללונג? בוודאי שזה צריך להסתדר לכם. למה? כי השוק ירד בימים האחרונים. לכן המניות ירדו בניגוד למגמה העולה שלהם. ולכן הן מגיעות עכשיו למצב שבו אני יכול להיכנס לונג על המניות האלה. אז אם זה כך, אני רוצה למיין גם לפי ה-OBOS. אוקיי, רגע, מה הוא עושה לי פה? לא יודע מה הוא עושה לי פה. זה ה-G-Enter. אוקיי, יש לי בסך הכל מניה אחת, אז אין לי מה למיין פה. יש לי בסך הכל מניה אחת.
וה-OBOS פה נמצא יחסית גבוה וזה מצוין. זאת אומרת, זאת מניה שכנראה עלתה כבר כמה ימים, או שעשתה איזשהו יום אחד עם עלייה גדולה, והביאה את ה-OBOS למצב שהוא יהיה בחלק העליון. בואו נסתכל עליה, SCG. ונפתח אותה. אפשר לראות את זה פה בצורה מאוד מאוד ברורה, בדיוק מה שהראיתי לכם. הנה זאת הרמה, הנה יצירת המגמה היורדת, ואנחנו רואים בימים האחרונים שהמניה הזאת עולה, והשאלה שנשאלת, וכן אנחנו רואים שהיא אכן קרובה פה לחלק העליון, והשאלה שנשאלת היא האם יש תאימות בין מה שאנחנו רואים על הגרף לבין מה תשומת הכסף. אז אם אנחנו מסתכלים נניח על האזור הזה שפה, אנחנו בהחלט רואים שהכניסה של הכספים הממוצעת עדיין לא הייתה חריגה מעבר למה שזה נראה על הגרף. לכן אני יכול להתקדם הלאה ולבדוק גם את הממדים הגדולים יותר כדי להחליט האם אני נמצא במקום טוב מבחינת השורט, ואני לא נמצא במקום טוב מבחינת השורט. אפשר לראות כבר פה איפה נמצא ה-OBOS, זאת מניה שעשתה פה ירידה מאוד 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 חזקה, וירדה למצב של אוברסולד אקסטרים הרבה זמן, ולכן גם התגובה החזקה מאוד של העלייה כתוצאה מהקיצון האקסטרים הזה. השאלה עוד הפעם, אני יכול להיות שאני אכנס לשורט, אבל אז אני יודע שמבחינת הפוטנציאל אין לי הרבה משחקים פה. זאת אומרת, זה הנמוך שיש לי. יכול להיות שאנחנו רואים דווקא תהליך הפוך, שבתהליך הזה זה ההתחלה של המניה ליצירת מגמה עולה. זה יקרה כמובן אם המניה לא תרד מתחת לנמוך האחרון ותעלה מעל האזור של 43 דולר, אז אני אקבל יצירת מגמה למעשה חזקה מאוד, מהותית. לכן אם הייתי עושה פה שורט, אז הייתי משחרר פה את הסחורה ב-34, ואז אני עושה חשבון, רגע, 37 עד 34, כמה יש לי? אולי 10%? יכול להיות, לא יודע, יכול להיות שכן. לא לטווח ארוך. ככה זה נראה כרגע. אז זאת המניה היחידה שהייתה פה לשורט, וכן הייתי עוקב אחרי המניה הזאת, בגלל תהליך שהיא עוברת עכשיו, ויכול להיות שהיא מייצרת לי פה עכשיו איזשהו תהליך של הפוך, תהליך של עלייה. אוקיי, מה שאני צריך פה, אמרנו, אם אני נכנס ללונג, הייתי רוצה את ה-OBOS שלי כמה שיותר נמוך. לכן, זאת מניה מצוינת, אם היא תתאים לי, כן? מצוינת מבחינת ה-OBOS. גם זאת לא רעה, בוא נגיד עד האזור של ה-20 בערך, כל אלה יכולות להתאים. כל המניות שפה יכולות להתאים. יש לי פה את JP מורגן, ובוא נראה אם יש לי פה עוד מישהו.
סך הכל יש פה לא מעט מניות. בוא נסתכל ככה על חמש מניות הראשונות, למרות שגם האחרות יכולות להתאים. בואו נסתכל עליהן. טוב, זאת מניית ארביטראז' או איזושהי תעודה שעוקבת אחרי משהו אחר, אני לא יודע מה. אבל אנחנו רואים פה בהחלט את מה שנתכוונתי, למרות שאני לא סוחר על מניות כאלה, אבל רואים את זה פה בצורה מאוד ברורה. הנה יצירת המגמה ויומיים של חזרה ובדיקת הרמה הזאת כתמיכה. תסתכלו על כניסת הכספים, מה זה מטה כסף, נראה פצצה, נראה מצוין. אני לא יודע מה זה, אין לי מושג מה זה הדבר הזה, אני גם לא אלך לבדוק, אבל בכל זאת זה באמת נראה טוב. נגיד שהייתי רוצה את הדבר הזה ואני בודק אותו על הממדים הגדולים, פשוט פנטסטי. למה? כי ה-OBOS בממדים הגדולים, אני חושב שזאת חברה גרמנית, נכון? AG. נראה מצוין. הנה היצירה של המגמה העולה. ה-OBOS לא נמצא פה ברמות גבוהות, זאת אומרת הוא בהחלט יכול להמשיך לטפס לפחות עד רמת ה-C. נראה בהחלט טוב. אבל אני לא סוחר על מניות כאלה שהן נסחרות גם בפורסות אחרות, כי אין לי שליטה אחר כך על הסטופ. אז זאת הייתה AG ו-JP Morgan. JP Morgan פחות, נראית לי פחות, כי נראה לי שהכוונה הייתה לדבר הזה. זאת אומרת, זה ה-C, זאת יצירת המגמה, זאת התמיכה, התמיכה, התמיכה. פה הוא ירד קצת, בלבל את האנשים, וכרגע שוב פעם בתמיכה. אם אני מסתכל מתחת לפני השטח, לא משהו. תראו את המחזורים בימים האחרונים, תראו את המחזור של היום בעלייה. נראה דווקא תיקון עולה למגמה יורדת, המקרה הזה תוך יומית. אז מוותר על JP Morgan. PK Park Hotel Resorts נראה לא רע בכלל. כן, ממש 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 נראה טוב. הנה, עכשיו היא מגיעה בדיוק אל הנקודה של ה-G-Enter. יש פה קצת הטיה, אבל סך הכל זאת הרמה החשובה. מבחינת ה-OBOS נמצא משוחרר לגמרי. מבחינת שלושת הממדים, אז זו מניה יחסית חדשה מ-2016, לכן אין לי OBOS על הגרף החודשי, ואילו על הגרף השבועי נראה מצוין, ה-OBOS פה נמוך, ורואים את זה פה בצורה יפה, יופי של G-Enter יש לנו פה עם כניסה של כספים מצוינת. אז סך הכל בהחלט PK מניה ש... כרגע נמצאת בנקודה הנכונה שלה בתחנה. המניה הבאה, ABX, זה מעניין.
א', אני רואה כניסה של כספים חזקה מאוד בחלק האחרון. אבל מה שרציתי להראות לכם, כיצד תהליכים שקורים בקצר יכולים להיות הפוכים לתהליכים שקורים בארוך. זאת אומרת, אם אני אסתכל כאן על הדבר הזה, אתם מיד תגידו לי שיש פה למעשה G-Enter שלילי, יצירת מגמה יורדת, עלייה לבדיקת הרמה כרמת התנגדות, דהיינו G-Enter שלילי. אבל אם אני מתקרב לחלק האחרון ומוריד את הרמה לכאן, אנחנו רואים שיש לנו פה G-Enter חיובי. זאת אומרת, בחלק הקצר G-Enter חיובי, בחלק היותר ארוך G-Enter שלילי, והשאלה היא מי גובר על מי. אז קודם כל אנחנו רואים שאם אני רוצה לקחת אותו כ-G-Enter שלילי, אני חייב שמד זרמת הכסף יהיה לטובתי. וכאן הוא ממש לא לטובתי, זאת אומרת, אני רואה פה כניסה חזקה מאוד של כספים. אם זה היה G-Enter שלילי, מד זרמת הכסף היה צריך להיות הרבה הרבה יותר נמוך, כדי שאני אוכל להיכנס את G-Enter שלילי. לכן ויתרתי על ה-G-Enter השלילי, בואו נתמקד על ה-G-Enter החיובי, ואנחנו רואים שיש לנו כאן כניסה טובה מאוד של כספים, יש לנו ביומיים האחרונים הפריצה הזאת של יצירת המגמה, אנחנו רואים באמת עם מחזורים גדולים, וזה מצוין, ובירידה אנחנו רואים המחזורים הולכים ומתכווצים, וזה בסדר גמור. סך הכל כרגע G-Enter חיובי. יכול להיות שזאת תחילתה או ההתחלה של תהליך בנייה מחדש של מגמה עולה. עכשיו אם אני מסתכל על שלושת הממדים, כי אני צריך לראות מאיפה אני מגיע, אז שימו לב שגם בשבועי וגם בחודשי המניה נמצאת בישורת האחרונה של הירידה. זאת אומרת, יש לנו פה איזשהו תהליך שמתחיל על הגרף היומי, עוד לא רואים אותו על הגרף השבועי, בגרף השבועי זה עוד נראה כמו G-Enter שלילי, על הגרף החודשי אין מה לדבר כרגע, זאת אומרת, זאת הנקודה הראשונה שבה מתחיל איזשהו תהליך, אם הוא אכן מתחיל. רואים שהוא נמצא ב-OBOS נמוך, זה אומר שאני לקחת אותה לשורט לא כדאי כי הפוטנציאל הוא נמוך. לעומת זאת, אני רואה שלא מעט חבר'ה מסכימים איתי ונכנסים פה עם לא מעט כסף. זאת אומרת, הם מעריכים שזה האזור החשוב ביותר, יצרה כאן מעין ספורט כמו שאתם רואים. זה היה הדבר הראשון שלפניו, לפני יצירת המגמה, היה לנו את הספורט. לפני יצירת הספורט היה לנו פה אולי TOT בירידה הזאת שכאן, ככה שזה הכל מסתדר, זה נגיד TOT, ספורט, יצירת מגמה, G-Enter. כל התהליכים נמצאים בתוך הדבר הזה שכאן. לכן זאת מניה שבהחלט הייתי עוקב אחריה ABX, למרות שהיא עוסקת פה בזהב, אני לא רואה כאן את את הדמיון כרגע, כי אולי כן, לא יודע, אולי כן, אבל סך הכל היא נראית מצוין. גם עליה הייתי שם עין ושם אותה פה בצד. והמניה הבאה, זו עוד פעם, זאת מניה, גם מניית ארביטראז', רואים את זה פה. זאת לא יכולה להיות מניה דלת שכירות, כי גם מניה דלת שכירות נראית בצורה הזאת. למה היא לא יכולה להיות מניה דלת שכירות? כי מראש הסינון הראשוני של המניות, הרי יש לנו רק 2,000 מניות בתוך 7,000, אז הסינון עומד על מניות מעל $5 ומעל 500,000 מניות ביום, כך שזאת לא אמורה להיות מניה דלת שכירות. אז לכן אני אוותר על המניה הזאת. אני מאמין שגם עוד מניות ב-G-Enter יכולות להיות באמת מניות פוטנציאליות. אנחנו לא נעבור על כל המניות, אבל ממה שראיתי כרגע שתי מניות נראות פנטסטי, PK ו-ABX בהחלט מניות למעקב.
אז זה ב-G-Enter, פלוס נגיד ה-TOT שהייתה לנו מניה אחת, אז יש כבר שלוש מניות שיכולנו לסחור עליהן היום. ובואו נסתכל מה קורה בספורט. אתם יודעים שבספורט תמיד יש לנו מלא מלא מניות, אז יש לנו פה 51 מניות שיצרו תקרה כפולה או רצפה כפולה ביחד עם היותן במצב של קיצון. אם אנחנו נסתכל פה, כל המניות בלי יוצא מן הכלל נמצאות במצב של קיצון. אם אני ממיין פה, זה כבר ממוין למעשה, אז אני רואה שמתוך ה-51 מניות יש לנו 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16 מניות, זאת אומרת שליש מהמניות, אלו מניות שהן למעשה יצרו רצפה כפולה. ושני שליש מהמניות אלו מניות שיצרו תקרה כפולה. זאת אומרת, למרות הירידות של הימים האחרונים במדדים, אנחנו כן רואים שיש לנו פה שני שליש מהמניות שיצרו תקרה כפולה. בואו נראה ככה לצורך העניין, לראות אם נגיד אני לא טועה במה שאני אומר. אז נניח אני לוקח פה את מייקרוסופט, אוקיי, ונפתח את מייקרוסופט. אז מה אנחנו רואים במייקרוסופט? שאכן המניה נמצאת במגמת עלייה, יצרה כאן תקרה כפולה, נמצאת במצב של קיצון, אוקיי? אז זה יכול להיות אולי ההתחלה של התהליך, אבל לא לזה הכוונה, לא לזה התכוונתי מבחינת תהליך. אם נניח הדבר הזה היה כאן, והייתה לי תקרה כפולה של חודשיים, שלושה, יכולתי להגיד, הנה זה אולי ההתחלה של התהליך, שממנו מייקרוסופט מתחילה לרדת, יוצרת אחר כך איזושהי רצפה כפולה, שוברת את הרצפה ויוצרת למעשה מגמה יורדת. אז אנחנו לא שם. אנחנו מדברים פה על תקרה כפולה של 4 ימים, זה לא באמת משהו שאני יכול לעשות איתו משהו. זה קצה של הקצה. אז זאת הייתה מייקרוסופט. אני יכול בצורה כזאת למצוא מניות, אני רק לא יודע איזה. אני יכול סתם לקחת את GM. בואו נסתכל על GM. אוקיי, אז GM בכיוון ההפוך. אם אני מסתכל, אני רואה שיצרה כאן רצפה כפולה, זה כבר קצת יותר מרווח מהקודם. אם נלך אחורנית, האם יש לנו משהו שאני יכול להסתמך עליו? לא, אין לי משהו מיוחד. נמצאת בקיצון, כמובן היא חייבת, כי אחרת היא לא הייתה מופיעה בספורט. מבחינת הכסף זה מעניין, תסתכלו מה קורה כאן. היא עלתה כנראה עם כסף טוב, ותראו את הירידה עם פחות כסף. זאת אומרת, יש פה כרגע עדיין יותר כניסה של כספים מאשר יציאה של כספים, למרות שמדובר פה על מספר ימים יותר גדול בעלייה מול מספר ימים קטן יותר בירידה. זה עדיין לא סותר את העובדה שכאן נוצרו לי שני שפלים עולים, מה שזה בא לחזק כרגע את הרצפה הכפולה הזאת. יכול להיות שמכאן יתחיל איזשהו תהליך. אז מה יהיה התהליך הבא? כניסה למצב של יצירת מגמה. יצירת מגמה יכולה להתרחש אם וכאשר המניה תעלה מעל האזור של 36.5, אז אני אקבל יצירת מגמה, אז זה יופיע לכם בקובץ של יצירת מגמה. אז אתם מבינים גם שאתם אולי קצת ויתרתם על רווח עתידי.
זה הרווח העתידי, כדי להיות אולי קצת יותר על הצד הבטוח. זאת אומרת, מתחילים מאיזושהי נקודה שבה הסיכון הוא יותר גדול, הסיכון שהיא תרד למטה, אבל מבחינתי זה שווה את זה. למה? כי מחיר הטעות פה הוא הנמוך ביותר, אם היא שוברת כלפי מטה, היא שוב פעם יוצרת מגמה יורדת, וממשיכה באותו כיוון של הכיוון הכללי שהיה למניה. אני מחפש את ההפוך, את תחילתו של מהלך, וזה יקרה כאשר היא תעלה ב-36.5, אבל אני כבר נכנס למניה באזור הזה עם סטופ יחסית צמוד, ומסתמך על כך שהמניה בקיצון, שיש פה כניסה יותר גדולה של כספים, ויש לנו פה ספורט. אם אני מסתכל על שלושת הממדים, אז אני יכול לראות שבכל הממדים הוא נמצא בחלק התחתון, זה טוב בשבילי אם בעתיד אני נשאר במניה לאורך זמן, וכל פעם אני ממקסם, אז אני יודע שיש לי פה פוטנציאל לא קטן. בסך הכל, גם GM בהחלט אפשר לעקוב אחריה, ואני גם אותה אשים בצד. ועכשיו אני רוצה לפתוח את היצירת מגמה, שזה יחסית חדש. כרגע, כמו שאתם רואים, הוא נמצא לחוד, אבל בעתיד הוא יהיה בתוך התפריט של האסטרטגיות. אם אני פותח אותו, יש לי פה 42, לא פחות מ-42 מניות שיצרו פריצה היום, ודובר למעשה על היום. ואם אני ממיין כאן לפי הטור של ה-SW, שזה אומר strong או weak, חזק או חלש, אז כל אלה שהם strong זה אחד, זאת אומרת יצרו מגמה עולה, כל אלה שהם weak הם יצרו למעשה מגמה יורדת. אז יש לנו פה, תראו כמה מניות שיצרו מגמה יורדת בהתאם לשוק בימים האחרונים, ואלו מניות יחסית מעט יותר, מניות שיצרו מגמה עולה למרות שהשוק ירד. אז אם אני אקח ככה כדוגמה לצורך הבדיקה, כי לא תמיד זה יסתדר לנו עם מה שאנחנו רוצים, אז בוא ניקח פה מניות שיש להם מחזורים קצת יותר גדולים. נניח, הנה נטפליקס לצורך העניין, נטפליקס יצרה כאן מגמה עכשיו עולה. ה-OBOA שלה הוא נמוך, זה טוב מאוד, כי היא לא נמצאת בקיצון והיא יצרה מגמה עולה. זאת אומרת שהיא כנראה ירדה ועכשיו חזרה ופרצה את השיא האחרון. אני יכול לקחת גם את המניה הזאת לבדיקה, וניקח גם את זאת. בואו ניקח את שלוש המניות האלה, אז אנחנו נתחיל עם נטפליקס. אוקיי. אז מה אנחנו רואים בנטפליקס? אנחנו רואים שאכן המניה עכשיו פורצת את הגבוה האחרון. רואים? יש לנו פה שפל, יש לנו פה C, יש לנו פה שפל שהוא יותר גבוה מהשפל הקודם, ויש לנו פריצה היום, הוא היום הראשון שהמניה פורצת את הרמה שלה 376-377, ועכשיו אני צריך לבדוק האם מה תזרימת הכסף מאשר לי את הפריצה הזאת, ומה שאני רואה עדיין לא. זאת אומרת, קצת פחות ממה שבאמת היה. אם הייתי רואה פה את מה תזרימת הכסף הרבה יותר גבוה, אז הייתי יודע שאני למעשה נמצא, הוא מאשר לי את הפריצה, וכרגע הוא לא מאשר לי את הפריצה, לכן במקרים כאלה אני נוטה לוותר.
אם אני אסתכל פה על שלושת הממדים, אני רואה בסדר גמור, זאת אומרת, היא הייתה בקיצון, שחררה, זה בסדר גמור, אין בעיה, רק אין לי כסף. אני לא רואה פה כסף, ולכן, שוב פעם, זה לא אומר שנטפליקס לא יכולה להמשיך לעלות, יכולה להמשיך לעלות. אני רוצה להיות על הצד הבטוח, אני רוצה שהמד זמת הכסף יאשר לי את מה שאני רואה על הגרף. ואז זה הייתה נטפליקס. יש לי פה את INVA. מה אני רואה כאן? הנה, פה זה לא בדיוק מה שחשבתי. כי מה שעשתה מטאסטוק הביאה לי את המניה הזאת בגלל הרמה הזאת שכאן. בעצם זה נכון. בעצם זה נכון. כי יש לי פה אפילו G-Enter. והמניה כנראה בגלל המחיר שהוא די קרוב אל הרמה הזאת, לכן קיבלתי את המניה הזאת, אבל בהחלט יש לי פה גם פריצת מגמה וגם מיד G-Enter אישור. מבחינה כספית, כן, גם מבחינה כספית אנחנו רואים סך הכל מגמה עולה מובהקת, לכן זאת בהחלט מניה שיכולה להתאים. אם נסתכל על שלושת הממדים, בסדר, בסדר. סך הכל אין פה בעיה, יכולה אפילו להגיע גם עד הרמה של ה-C שלה, האזור פה של ה-18, האזור הזה שכאן. והמניה הבאה, BLMN, בלומין, בלומין ברדרס כנראה. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שהיא אכן פרצה את הרמה, אבל לא, אבל זה בסדר, זה בסדר, כי אפילו בירידה הזאת, אם חזרה ככה ורואים פה איך היא סוגרת מעל הרמה הזאת כרמת תמיכה, זה בהחלט גם מחזק את הרמה הזאת כרמת תמיכה. אם אני מסתכל מבחינה כספית, בוא נאמר שהייתי נוטה לוותר, אבל אני רוצה באמת, אם אני נכנס ביצירת מגמה, אם אני נכנס ב-G-Enter, אני בהחלט חשוב לי שמעצמת הכסף יהיה תואם למה שאני רואה. ב-TOT בכלל לא מעניין אותי. בספורט זה יכול להועיל לי שאני רואה שהספורט הוא באמת עם כסף. אבל פה, בגלל שאני בודק גם את הממדים הגדולים, אז חשוב לי מאוד לראות גם על הגרף היומי שיש, זאת אומרת, לא להתפשר. לא רואה, לא קונה. אני רוצה את זה הכי טוב שיכול להיות, גם אם המניה הזאת עכשיו תעלה פה 200%, אני לא אצטער על זה, אולי כן אצטער, אבל סך הכל אני חייב לעבוד עם שיטה, אני חייב לעבוד מסודר, אני חייב לעבוד בעיקר עם הרבה הרבה מאוד סבלנות. תדעו לכם, הזדמנויות בשוק כל הזמן יהיו לכם, הכסף שלכם הוא מוגבל, זה הבעיה. לכן צריך לשמור טוב טוב על הכסף ולהשקיע, רק שאני די משוכנע שמה שאני רואה הוא לטובתי, גם אם אני טועה בסופו של תהליך ויצאתי נניח בסטופלוס. אבל אני ידעתי שאני פעלתי לפי השיטה, אני פעלתי בצורה נכונה, אני ראיתי כניסה של כספים, אני ראיתי פריצה על הגרף, ולפי זה אני עובד. טבע. טבע, דיברתי אתכם על טבע, אמרתי לכם, אני חושב שאפילו אמרתי לכם שהעלייה הזאת האחרונה, שלא תטעה אתכם, בואו נסתכל עליה, כי סך הכל אני ניתחתי אותה לא מעט פעמים וגם בפעם האחרונה. בואו רגע אני אסגור פה את הכל. ונפתח פה את טבע.
ואז תגידו לי, לא ידעת שהחברה המתחרה, היו לה תוצאות טובות של התרופה, לא יודע כלום, אני יכול להעריך מה המניה יכולה לעשות, ואני יכול להעריך עוד יותר אם כל הממדים נמצאים באיזשהו מצב של קיצון, שאומר שטבע אמורה לעשות תיקון, אם אני מסתכל על שלושת הממדים, וזה מה שכרגע חשוב, אז תסתכלו איפה נמצא הקיצון בטבע, נמצא חזק מאוד למעלה. דרך אגב, לא מראה לכם את זה נכון על בקובץ עצמו, אין לי מושג למה זה קורה. אני ביקשתי תשובות מהחבר'ה שיצרו את ה-OBOS, וברגע שיהיה את התשובות אני אוכל גם לתת לכם. אני רק רוצה להראות, פה נפתח כאן את כל הקובץ עצמו, ארצות הברית יומי, לא, דווקא פחות, אני רוצה את ארצות הברית שבועי או חודשי, ולשים פה את טבע. למה לא מופיע לי? למה טבע לא מופיע פה? אני נראה לי שפה הקובץ הוא בכלל חתוך, זה קובץ שהוא לא השלים את עצמו, הוא עצר באמצע כנראה, לפי מה שאני רואה פה. יש לי בסך הכל 533 מניות, בוא נראה את החודשי. כן, סביר, אני צריך לתקן את זה. הקובץ השבועי של ארצות הברית הוא לא טוב, בוא נראה אם פה היא כן מופיעה. כן, היא מופיעה. אוקיי, שימו לב מה קורה פה, ה-OBOS מראה שהיא נמצאת במינוס 16, וזה לא נכון, זה לא נכון, כי על פי הגרף אפשר לראות שטבע נמצאת בקיצון. למה זה קורה? יש לי איזושהי השערה לגבי זה, אבל אני הייתי רוצה לקבל תשובה מוסמכת מהם. זה בדיוק כמו שקרה פה בנקודות האלה, יש פה איזושהי בעיה ברגע ש... במקרה של טבע, בגלל התנודה החריפה של המניה, היא סך הכל עלתה מקצה לקצה, פה שאנחנו רואים, עלתה איזה 130-140 אחוז. יכול להיות שזה מה שבסופו של דבר יוצר את הבעייתיות. אני רוצה לקבל על זה תשובה ולהבין למה מה שאני רואה בעין לא מסתדר במספרים. אז שלא תטעו, טבע נמצאת בממדים הגדולים, נמצאת במצב של קיצון, לכן היא אמורה לתקן בהתאם לקיצון שבו, בהתאם לממד שבו הקיצון הופיע, ואם הממד הוא ממד חודשי, אז אנחנו מדברים על מספר חודשים, זה יכול להיות חודשיים, שלושה, ארבעה, וכן הלאה, של תיקון יורד. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על התיקון היורד, אנחנו יכולים לראות שהייתה לנו פה רמה מאוד חשובה, הרמה הזאת שכאן, אזור ה-22.5, שטבע שוברת את הרמה הזאת. עכשיו, נוצרה לנו פה רמה לא פחות חשובה, נוריד את זה יותר למטה, זו הרמה של ה-21 דולר. אם טבע שוברת את ה-21 דולר, אתם מבינים שהיא יצרה כאן מגמה יורדת. וברגע שהיא יצרה מגמה יורדת, לאחרי זה מגיע ה-G-Enter השלילי, וככה הלאה. אז מאוד מאוד חשוב למי שמחזיק טבע, לשים לב מה קורה ברמת ה-21, ובהתאם לכך גם כמובן למקם סטופים, כי כולם מבינים שאם 21 תשבר כלפי מטה, זה לא סימן טוב לגבי טבע. כרגע היא לא עשתה את זה, כרגע סך הכל היא נמצאת מעל,
זאת אומרת, אני לא, זה אפילו תהיה טעות לדעתי לשחרר את טבע בנקודה הזאת. אם אתם שואלים לגבי האם אולי כדאי לונג, כי יש לנו פה ספורט, אז התשובה היא מאוד ברורה. אני משחק פה על דברים מאוד מאוד קטנים. אני רוצה לקחת את טבע לתקופות קצת יותר ארוכות, ובגלל שהיא נמצאת, כמו שאתם רואים, בקצה העליון, אין לי הרבה פוטנציאל לטווחים הארוכים. אולי בטווח הקצר, אז היא תעלה, אז היא תחזור אולי שוב פעם לאזור של 25-26. כמו שאמרתי, נדמה לי 28 זאת הרמה שאליה כיוונתי, פלוס מינוס האזור הזה שכאן. כן, 28 דולר. היא לא הגיעה לשם. אולי תגיע בהמשך, אני לא יודע. זאת אומרת, אני לא יכול להגיד שעכשיו מתחילה כאן הירידה. היא עדיין יכולה גם להגיע ל-28, בטרם היא תגיע למצב של... בטרם היא תגיע להתנגדות שאנחנו רואים כאן. אבל יכול להיות שזה התהליך. סך הכל אנחנו רואים 4 חודשים יותר נטייה למטה מאשר למעלה. דן, אתה איתי, אתה שאלת אותי גם כן על איזושהי מניה. תזכיר איזה מניה זאת תהיה איתה. אני אבדוק אותה גם כן בשבילך. אז זה נראה טוב. זה נראה טוב. אנחנו רואים שבוינג סך הכל יצרה, כן, אנחנו רואים שהיא יצרה כאן יצירת מגמה. אוקיי, אנחנו רואים את יצירת המגמה פה. אוקיי, בשבוע שעבר היא פרצה, והיא ממשיכה עם הכיוון שזה יפה מאוד, וגם מחזורים חזקים גדולים בעלייה. נראה פנטסטי. עכשיו, אנחנו מגיעים פה לאותו נקודה. יש לנו בחלק האחרון מגמה עולה, בחלק היותר רחב, אם אני ארים את זה יותר למעלה, אנחנו רואים שהמניה מגיעה כרגע לאזור של G-Enter שלילי. ואז שוב פעם השאלה, מי צודק? אז שוב פעם, מי שמכריע כאן זה מעצמת הכסף. אני לא אעשה שורט על ביג'י מהסיבה הפשוטה. אני רואה שמעצמת הכסף לא לטובתי. זאת אומרת, אני לא רואה כאן יציאה של כספים, נהפוך הוא, אני רואה כניסה של כספים. אבל עדיין היא מגיעה כאן לרמה מאוד חשובה, והשאלה נשאלת, מה עושים? אז מה שעושים, או שמצמצמים את הסטופ, או שמוכרים חלק, ומחכים לראות אם היא תפרוץ או לא תפרוץ, כי אם היא תפרוץ את הרמה הזאת, אז אני יודע שהיא עושה עוד שלב בעלייה שלה. אם אני מסתכל על שלושת הממדים שלה, פנטסטי, פשוט פנטסטי, אנחנו רואים שנמצאת בחלק התחתון, נראה טוב, בהחלט, בהחלט נראה טוב. יופי, אני שמח על כך. טוב, חברים, אז אנחנו סיימנו. אני כמובן אחל לכם מועדים לשמחה, גמר חתימה טובה, חג שמח, סוף שבוע נעים, שבת שלום, ואנחנו נתראה וניפגש ביום חמישי הבא. לילה טוב חברים לכולם.